אנחנו נשמח שאנשים פשוט יקפצו לבמה וישירו. אתם באמת מוזמנים שמישהו יבוא וישיר את זה. נגן עד שמישהו יבוא. כמו אדם איתו בואו. יאללה. בסוף מצאו אותו זרוק מתחת לנש כל להיות אחד אמרו שזהו זה הרי הכל יכול להיות מחד ואידך יתברר שזה פגישה בסדר שתי סירות הוא התעורר אם היא בדרך אל החדר הוא חשב שאם עם אלה גורבים אותו שני אלה ושקשו בתנומה נומה כל עוד נמשכת הגרירה זה רק נגמר בעוד סירה ארול, ארול יום אחד הוא צץ ממה במחלפותיו ואז כולם ראו לו את הלבלונית רוחק אהבה אותו למרות התקפותיו גם צילה של יהודנון התמלונית יום שבת אחד הפיוקים מקיר לקיר חולף יהודנון על הממחצן פחים הוא שומע משהו משם והוא מכיר והוא נכנס לשם קשה ללא אחר מאוחר יותר אוכלים את נון היסוסים אולי אסור היה לו ככה להקות הם גוברים ככל שנמשכים החיפושים זאת היא הייתה צריכה לחטוף את המכות ורוחי קבע אותו אומרים שגם אביבה ואיך שומרים יסוד סביר לחשוב שגם עקיבא בסוף מצאו אותו זרוק מתחת את אשכול יד אחד הגבות של זה הרי הכל יכול להיות מחד מידת התברר זה שלפגישה בסדר שתי סירות הוא התעורר נגמר דרך אל החדר הוא חשב שאם עם אלה גורלים אותו שני אלה ושקשו פתאומה תנומה כל עוד נמשכת הגבירה זה רק נגמר בעוד סירה ארול, ארול כל מיני מראות, ריחות, קולות ולחשים נגנו עליו כמו היה אורגן חשמל הוא נתן לשמש, לרוחות, לאנשים אבוד כל כך כמו תינוק שלא נגמר ליל השרב אחד כל כוכביו כמו נמסים ואירול הרוגג סובב בתחתוניו מתנשם עם השמים מפקים הפרדסים הפוגל השומר מרחיב את אישוניו פוגל המיוזד עורך תזה לוחש עצור ומכוון אל הלבן הזז הזה עקב הוויברציות בידיו נמלט לו צבור ונענותבים חומק לו אירול העוזר הוא מתמגנט לחשיכה במקום שם יש כאילו למחרת שוב החיפושים התחילו בחצר היו שומעים מכה הילדים שאירול שוב נפל מעץ עטור ענפיו נתנו לו את ביתם דממה רכה והוא היה תופס איתן נמשות עטור ואת אותו דבר נתן לו עץ אשכוליות כמעט אותו דבר גם אקליפטוסו זה מה שחשבנו שהכל יכול להיות כל פעם שהאיש פעם לא בן עמוק מיני חשוב שזה העשב המתוק אמור לא טיפס על עצים לא ינק כמה גם חשבו שאי אפשר רק לשתוק הרחק הרחק עומד לו אקליפט ענק הם חלו לראות כבר זה דבר כמעט קבוע את רוחי כבר ומגנו חנוק שכבר שבוע בסוף מצאו אותו זר
דקלים לזרוק את החשבות שזה נקרא רגיל ולא צריך לדאוג מכאן ואידך יתברר ולגמרי לא בסדר שתי קסירות לא התעורר גם לא בדרך אל החדר היא הבינה זאת ממילא גם בלי מבטא שני אלה ראתה זה בזמן היא אהבה אותו עצמה בחייתי גם אני אני משאב אותה אהול אהול תביא זה רב תודה רבה